אני מכין לי סנדוויץ' טעים עם חציל מטוגן בפירורי לחם וגבינת שמנת, ירקות קצת. משהו טעים ככה לארוחת ערב. חציל. רוצה לחתוך איזה שתי פרוסות עבות כאלה. ככה איזה סנטימטר. נראה לי שיספיק לסנדוויץ' אחד. זה אני אעשה מחר. רוצה לקמח את החציל טוב טוב, כדי שהביצה תוכל להידבק אליו. חצילים שלי מוכנים, נכין סנדוויץ', סנדוויץ' ענק, גבינת שמנת שהכנתי עם זיתים, משהו פצצה, כמה מכלי שמנת של 27% בחיתול, ואחרי זה תוסיפו מה שאתם רוצים, עגבניות מיובשות, בצל, זיתים, פלפל חריף, מה שבא לכם. למה לא קצת פלפל חריף? מלח. סיבוב שני.
צריך דבק. גם אין לי כל כך מה לעשות עם השארית הקטנה הזאת. רציתי לעשות את זה עם לחמניית המבורגר, שזה נראה לי יותר רגיוני. אבל לא היה. אז הסתפקתי בלחם... לחם קוביות, מה שנקרא. וואי, איזה גודל. זה גודל של סנדוויץ'. הוא מעלה עדים כי החציל עוד חם בפנים. ארוחת הערב שלי מוכנה. הכנתי לי סנדוויץ' ענק עם חציל מטוגן, גבינת שמנת וירקות קצת. איך אוכלים את זה? בתיאבון לי. מה זה טעים? וואי, איזה כיף. גם קריספי של החציל, גם חריף. סוף הדרך. אני תשב לי לאכול את החצי השני המפואר הזה. מומלץ סנדוויץ' עם חציל מטוגן פירור הלחם, ואז כל שילוב שבא לכם. מטעמון.